שניצל פרודקשנס. אוקיי, הגענו לעוד פרק של שניצל פרודקשנס, פרק 12. דימה כאן וגם אני, דימה בלה רובה, תראו. כן. צמח לו זנב. היי! אבגני, המחשב לא עובד, מה אתה עושה? נכון. כן, אז לא סתם, זה פרק עדכון ואבגני פה, שלום אבגני. היי, היי, מה קורה? חזרתי. סוף סוף הוא חזר, אז ספר בעצם מה קרה בחודשיים האלה, צריך? שנייה, המצלמה הזאת מחרפנת אותי. לא רואים אותה? לא משנה, עזוב. קיצור, הלוח הם נשרף לי, וגם המעבד. ככה שהייתי צריך לעבוד בשביל להשיג את הכסף לקנות לוחם ומעבד חדש. חיים קשים, כן. כן, לא קצת, 1,500. אוהו. חודשיים עבודה. חבל, לא נורא, עכשיו חזרנו עיקר. כן, אהרון לא פה אבל גם הוא יצלם, ככה שכל הצוות במלואו פה נמצא, אז אין שום בעיה לצלם. וזהו, זה פרק עדכון כזה, שיצא פרק 12, וראינו שמיליון ושתיים אנשים כועסים וזה. אז בנוגע לגיימינג ישראל. למה בכלל הצטרפנו לשם? כי אנחנו מכירים אותו, את המנהל שלהם, ואמרנו למה לא, נצטרף וזה. אבל לא, בסוף נשאר פה, מקסימום נצלם שם דברים אחרים, אבל הג'ים עוד יהיה בשניצל פרודקשנס. ככה שבעיקרון הסרטונים יעלו פה ואתם כבר תראו. אז זהו, זה פרק עדכון, אבגני חזר, נו, גם לא, למרות שהוא לא פה, דימה ואני. ככה שזהו, יצאו פרקים. אוי, קיצר, תקצר, קיצר, חזרנו, יהיו פרקים, יאללה, מסיבה, אוקיי? כן. סבבה. עכשיו, בוא סתם ככה לכיף, ניקח את זה, ונעשה ככה. הבאסה, גוד מוד, לא, למה, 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 דימה? בייס את כל הפרק. טוב, נו, שיהיה, בסדר, מה זה? יש לך מה זה? AK 47, מה משים זה? לא, יש לי AK ב... צבעים מרובעים של סגול וחור. נו, כי אין לך קבצים של קונטר סורס. טוב, נו, בסדר, קיצור. יאללה. יאללה, כאן שיצר פרודקשנס, נתראה בפרק 12. אני אבגני. כן, אני יור. אני דימה. אוקיי. אז יאללה, ביי. סייה.